הקדמה לתלמוד עשר ספירות, עוד כ"ה. אתה תראה איך כל הקושיות שהבאנו בתחילת ההקדמה הם ההבלי הבלים. שימו לב להתבטאות הקשה לכל חמש הקושיות שהעלינו בתחילה. העלינו את הקושיות, למה לי אלו הידיעות? מי צריך בכלל ידיעות כאלה גבוהות, לדעת כמה מלאכים יש וכן הלאה. שאלנו, שהרי כתוב מתחילה ימלא את כרסו בשעת דפוסקים. שאלה שנייה. שאלה שלישית, אמרנו שיש סכנה, שמא יפסיד ומכניס עצמו את ראשו למיטה חולה. שאלה רביעית, שאלנו, אולי הלימוד הזה לקדושי עליון, ולא כל הרוצה ליטול את השם, יבוא ויטול. שאלה חמישית שאלנו, שבני תורה, ובלשון היותר פשוטה אולי, מי שנחשב לגדולי ישראל, ורוב העם, מורים לא ללמוד. אומר וכל זה, הבלי הבלים. כל השאלות האלה. עכשיו הוא רוצה לסתור אותם אחד אחד אחרי שענינו על השאלה האחת והמפורסמת והחשובה, שאם עונים עליה כל שאר השאלות מתבטלות, מה הטעם בחיינו? מה הם בכל זאת השאלות האלה? אלא הם המחמורים, דהיינו המלכודות שפורס היצר הרע לצוד נפשות תמימות כדי לתורדן מן העולם בלי חמדה, בלי הטוב והעונג שהבורא רוצה להיטיב לנבריו. ונראה את הקושיה א', שמדמים את עצמם שיכולים לקיים כל התורה כולה גם בלי ידיעת חוכמת הקבלה. לכן הם שואלים, למה לי כל אלו הידיעות של המלאכים, של הכוכבים, של הספירות? בשביל מה צריך את זה? הנה אני אומר להם, אדרבה, אם תוכלו לקיים לימוד התורה וקיום המצוות כהלכתן לשמה, דהיינו כדי לעשות נחת רוח ליוצר ברוך השם, ברוך הוא בלבד, אז אינכם צריכים באמת ללימוד הקבלה. כי אז נאמר עליכם, נשמת אדם תלמדנו. אגב, ראיתי את המושג הזה, הרבה משתמשים בו באופן שהשגוי, נשמת אדם תלמדנו, זאת אומרת, במובן הרגיל הם אומרים, אני לא צריך שמשהו מבחוץ ילמד אותי, אני מבפנים יודע הכל. וזה אחת השגיאות הגדולות שיש לאנשים, שלא מבינים שחייב את הגירוי החיצוני, כדי שהנקודה הפנימית תתעורר. הנקודה הפנימית היא גלומה, כנקודה פוטנציאלית, שלא יכולה לצאת מהכוח אל הפועל, אלא אם כן, יוצרים את התנאים הראויים שיגרו אותה לצאת מהכוח אל הפועל. מה עונה בעל הסולם לקושייה הזאת שהם אומרים, בשביל מה אני צריך את כל הידיעות האלה? אז אומרים לו, תהיה אמיתי, האם הגעת כבר ללשמה? הגעת כבר לתכלית הבריאה? אתה מקבל כבר את כל הטבת הבורא? אם לא, אז מה אתה משאיר את עצמך במקום הזה? אם הגעת, זה מצוין, תישאר שם. אבל אנחנו יודעים שהוא לא הגיע. למה לא הגיע? כי אם היה מגיע, היה רוצה ללמוד את חוכמת הקבלה. מה לעשות עם אנשים שמשקרים, ויש לא מעטים כאלה, ואומרים, אני הגעתי לשמה.
אני עושה הכל לשם שמיים. על זה צריך להביא לו את הזוהר הקדוש, לומר לו, אם כך מה אתה עושה בארץ? הרי פה בארץ זה עולם חולף, פה בעולם זה רק הפרוסדור כדי להיכנס לטרקלין. אם אתה כבר בטרקלין, מה אתה עושה בפרוסדור? יש פה מגדל גבוה ליד, לך משם, תעלה מיד לטרקלין. אין לאדם מה לעשות פה. אם הוא גמר את תיקונו, רק מעטים מאוד באים לפה לעולם, או נשארים בעולם, לאחר שגמרו את תיקונם. אבל אם יודע הכל, כי אז מתגלים לו כל רזי התורה כמעיין המתגבר. כדברי רבי מאיר במשנה אבות, בלי שתצטרכו סיוע מהספרים. זאת אומרת, שהנשמה שלך כבר במדרגה, שכל דבר שאתה מביט בו, אתה יודע את האמת ממנו, וכמעט כל דבר שאתה נוגע מתקדש אצלך, וזה לא משנה על מה אתה מסתכל. אתה לא חייב כבר שהתורה או ספר מסוים ילמד אותך, כי הכל, כל המציאות, פתוחה בפניך כספר השמיים. ומי שלא הגיע לזה, נשמת אדם לא יכולה ללמד אותו. אלא מה מלמד אותו? ספר החיצוני שמגרה את הפוטנציאל הטמון בו כנשמה. אז אדם יכול לבדוק עצמו. האם הכל פתוח בפניי? האם אני כמעיין המתגבר שיודע כל רזי תורה? ואם כן, מה אתה מתאמץ כל כך לעיין ברזי התורה? והרי סוף כל סוף רוב בני אדם, חוץ מהמעט שקרנים שאומרים שהגיעו לשמה, רוב בני אדם מבינים ויודעים ורואים שלא הגיעו לשמה. עליהם הוא נותן עוד תשובה. אלא אם אתם, אם עדיין אתם עומדים בבחינת העסק שלא לשמה, אלא שתקוותכם של העתיד אתם תגיעו, שתקוותכם לזכות על ידי העסק בתורה לשמה, אם כך יש לי לשאול אתכם, כמה שנים אתם עוסקים כן? כמה שנים אתה כבר לומד גמרא? כמה שנים אתה לומד חיצוניות התורה? אם אתם עדיין נמצאים בתוך 5 שנים לדברי תנא קמא, או תוך 3 שנים לדברי רבי יוסי, אז יש לכם עוד לחכות ולקוות. אבל אם עבר עליכם העסק בתורה שלא לשמה, אתם לומדים כבר את חיצוניות התורה מתוך שלא לשמה, 5 שנים, 3 שנים, יותר מ3 שנים לדברי רבי יוסי ו5 שנים לדברי תנא קמא, הרי הברייתא זו שאתם לומדים בחולין כ"ד מזהירה אתכם שלא תראו סימן יפה עוד בדרך הזה שאתם דורכים. ולמה לכם להשלות נפשכם בתקוות שווא, בשעה שיש לכם תחבולה כל כך קרובה ובטוחה? אומר להם, אם לא הייתה תחבולה אחרת, זה דווקא היה מראה את גדולתכם, שאתם מוכנים לאחז בכל דבר כדי להגיע למטרה. אבל נתנו לו פעם את הדוגמה הזאת, את המשל הזה, שאם אומרים לבן אדם, תחשבו על הילד הקטן שלכם, מי שעוד יש לו ילד קטן ומי שעתיד להיות לו בעזרת השם, תחשבו שהילד שלכם רוצה למלא, מבקש מכם לעשות לו אמבטיה, ואתם עומדים עם פקק וממלאים את האמבטיה, כמה הוא ימרר בבכי ויגיד, אבא, אני יודע שאתה לא רוצה לעשות את האמבטיה. נאמר שאתה רוצה לשתות כוס קפה, ומישהו ייקח כפית וימלא לך עם כפית את הכוס של המים. ואתה מחכה.
והזמן קצר, והמלאכה מרובה, מה אתה מבין? איך הוא רוצה לעצבן אותי הבן אדם הזה? עם כפית, הוא ממלא לי את הכוס. או שהוא אומר, רגע, המים לא חמים, אני ממלא את המחם. לוקח כפית, ממלא את המחם. לוקח כפית, ממלא את המחם. נאמר שלא היה לו אפשרות לשים ברז עם צינור ולמלא את המחל ישירות מהברז החזק, מהזרם החזק. אז מה היינו אומרים? היינו אומרים, איזה מסירות נפש שעם כפית ממלא את כל המחם לכל הקהל הקדוש. אבל כשאפשר אחרת והוא ממלא עם כפית, מה נגיד? נגיד שהבן אדם הזה רוצה להרגיז את הבורא בכוונה תחילה. הקבוצה הראשונה שהייתה להם אתמול פגישה חווייתית ולא הגיעו בזמן, יאנשו. וזה צריכים ללמוד. מי שרוצה חוויה, זה לא על חשבון דברים אחרים. הוא לא רק לא ייכנס לשור, הוא גם יאנש. עבדנו את כף ג' כן טוב אז נסכם את קפה בעוד קפה נסכם אומר לנו שכל הקושיות כל חמש הקושיות למה לידיעות, שבתחילה צריך למה לא קרסו בשז ופוסקים, סכנה שמה יפסיד, שלא כולה רוצה ליטול את השם יבוא ויטול, ובני תורה אומרים שלא ללמוד. כל חמש הקושיות האלה הוא אומר, כולם הבלי הבלים. וכל מה שהשאלות האלה מטרידות אותנו, זה רק תחבולה של יצר הרע. ונתחיל לענות עליהם בקיצור אחד לאחד, מתחיל עם הקושייה הראשונה ואומר למה לי הידיעות האלה מכיוון שאתה לא יכול להגיע בלי זה חוכמת הקבלה היא התחבולה הבטוחה ביותר אם הגעת בלי זה אז מה טוב אבל אם לא הגעת אין ברירה צריך את התחבולה הזאת ואם יש אותה ואתה לא מקיים אותה בזה אתה מראה שאתה לא באמת רוצה ופה כישלולך אם הרב יכול להסביר עוד פעם את המושג של לימוד תורה וקיום המצוות כהלכתן נשמע, בעיקר את העניין של לשמה ואיך אנשים שמגיעים לשמה, כמו צדיקים, כמו בעל הסולם, יודעים שהם הגיעו לשם איך, שמה? איך, מה, מה, איך, איך אנשים שמגיעים לקיים את התורה לשמה יודעים על כך? כן לשמה זה אומר שאתה לא פועל לרצון לקבל שלך, אלא לשמה הכוונה לתכלית שתמונה בתורה, שזה לעשות תחת רוח לבורא יתברך. שכל מה שאתה רוצה לעשות, זה לעשות תחת רוח לבורא ולא לעצמך בכלל. זה נקרא לשמה. איך אתה יודע אם הגעת לשמה? אז הוא נותן לך פה סימן, שאתה צריך להגיע למצב של נשמת אדם תלמדנו. כשהגעת למצב של נשמת אדם תלמדנו, אז כל רזי התורה צריכים להתגלות לך כמעיין המתגבר. אתה צריך לדעת הכל. שמתוך נשמתך, כל דבר שאתה נוגע בו, אתה יודע אותו. לפי ספר השמיים. לפי המציאות של מעבר לזמן ומקום. ואם לא כך, לא הגעת. זה אחד הסימנים. איזה עוד סימנים? שאתה באושר מתמיד. ששום דבר לא חסר לך. וחסר לך הכל.
שאתה רעב אבל גם שבע, שאתה בוחר אבל ברור לך שהכל בא מלמעלה, שאתה חי את הפוטנציאל הרחוק ביותר שלך אבל אתה גם חי את העבר הרחוק ביותר שלך, אתה חי את הנקודה הפנימית ביותר שבך ואתה מרגיש גם את החיצוניות כמחוברת אליה, שכל בית ההפכים מתחברים אליך כאחד. כשאתה מגיע לזה אז אתה יודע שהגעת לשמה, וכל אלה זה רק מילים. כשבן אדם חש את זה הוא יודע שהוא שם. אם הוא לא חש את זה, אם הוא מתלבט האם אני כבר הגעתי לשמה או לא הגעתי לשמה, אז הוא לא הגיע. ובן אדם אומר, טוב, אני לא צריך עד כדי כך. ובן אדם יכול לומר, זה נשמע פנטסטי, אבל בטח זה לא קיים. כמו שתאמר לעיוור, תשאל בן אדם עיוור, תגיד לו, תראה, יש פה צבע ירוק. הוא אומר, אני נוגע, אני לא מרגיש ירוק. כל התפיסה שלי בחושים, אני נוגע, אני לא מרגיש ירוק. הוא אומר, תראה, זה שחור. ואני נוגע, אני לא מרגיש שחור. ופה אני נוגע, אני לא מרגיש ירוק. זה אותו דבר בשבילי. משמע שמה שאתה אומר לי שאתה רואה בחוש המסוים שלך, אין לזה שום דבר. אתה אומר וזה לא קיים. הנה, אני מרגיש בדיוק אותו דבר. למה? כי אין לו את החוש המסוים לתפוס את ההבדל בין צבע לצבע, אז מבחינתו לא קיימים צבעים. והוא אומר, אני מרגיש את המציאות. זה לא שאני לא מרגיש. ואני חי אותה. הנה, אני חי. זה קשה, זה רך, וכן הלאה. הוא חש את המציאות. רק אין לו את החוש שיכול להבדיל בין הצבעים, אז מבחינתו הצבע לא קיים. בן אדם שאין לו חוש להרגיש את הרוחניות, אז הוא חושב שהיא לא קיימת. למה? כי היא לא נתפסת בחמשת החושים שלו, אז הוא חושב שהיא לא קיימת, כמו עיוור שבטוח שצבעים לא קיימים. אבל אם היה פיקח, היה מפקפק בכלל עם צבעים קיימים? מישהו פה מפקפק שזה ירוק וזה שחור? הרי אף אחד לא מפקפק בזה, לא צריך להוכיח את זה. למה? כי יש לו את החוש הראוי להשיג את הדברים. אבל הבעיה היא שכשאנחנו כן תופסים, אבל בחוש אחר, והתפיסה היא חלקית, אז אנחנו חושבים שהחוש האמיתי לא קיים. אם לא היינו תופסים בכלל, אז אולי היינו מצליחים איכשהו לראות. אבל כל אחד, היינו מצליחים להסכים, אבל כל אחד ודאי מבין וחש לא פעם שיש עוד דברים חוץ ממה שהוא רואה. הוא רק לא יודע מה הם. למה אנחנו מתנגדים אליהם? הרבה פעמים. מכיוון שאנחנו צריכים להיות מחויבים אליהם, והמחויבות שלנו אליהם גורמת לנו ליגיעה, ואנחנו עצלנים, ואנחנו לא רוצים את היגיעה הזאת, לכן אנחנו מעדיפים להתעלם מהם, ולומר הם לא קיימים. להכניס את הראש כמו בת יענה מתחת לחול, ולהגיד, אם אני לא רואה, זה לא קיים. עד שהאריה בא ואוכל אותי, הוא לא צריך לראות את הראש שלי כדי לאכול אותי. בתוך הדברים של שהרב כותב פה, אז יש לכם עוד לחכות ולקוות על מי שנמצא בתוך השלוש או החמש שנים. ניתן להבין שמי שבעוד בתוך השלוש שנים כדאי לו להמשיך ולעבוד את הדבר, או בכל מקרה לעבור לחוכמת הקבלה? ושאלה גם כמי שמתחיל בדרך עכשיו, האם להתחיל קודם כל בחיפוש של השלוש או החמש, או שישר לחוכמת הקבלה? לא כל משפט הפוך הוא נכון אם המשפט הישר הוא נכון. דוד נותן לנו דוגמה, כל מי שיש לו חולצה ירוקה, יש לו פלאפון. זה לא אומר שכל מי שיש לו פלאפון, יש לו חולצה ירוקה. אולי משהו קצת יותר קיצוני. זאת אומרת, לא כל מי שנמצא בשלוש או חמש שנים צריך להישאר בחמש שנים, אבל מי ש
התשובה הזאת שהוא נותן להם בעל הסולם הוא, תראו, אל תיכנסו לכל מיני תירוצים כאלה. הרי רובכם למדתם כבר 3 או 5 שנים. אז כל מי שכבר למד 3 או 5 שנים, אז שיתחיל ללמוד חוכמת הקבלה. אבל זה לא, משפט ההפוך זה לא אומר שכל מי שלא גמר 5 שנים לא ילמד חוכמת הקבלה. ודאי שכולם צריכים, גם מי שלמד שנה, גם מי שלמד, זה לא אומר שחייב ללמוד את 3 או 5 שנים. רק מי שלמד כבר 3 או 5 שנים, יתחיל ללמוד חוכמת הקבלה. ולא הפוך, שחייב ללמוד 3 או 5 שנים. איפה זה כתוב? מה, חייב ללכת ברגל קודם, לפני שעלית לאוטו? זאת אומרת, מי שרוצה לנסוע עכשיו לארצות הברית, חייב לנסות קודם לשחות באוקיינוס, לפני שהוא יעלה למטוס? כן? שאלה, האם מדבר מגשמיות או מרוחניות? כשדיברנו על גיליות ג' אמרנו הכל מדובר ברוחניות. אמרנו שבעל הסולם וחוכמת הקבלה מדברת מרוחניות. ולמה פה נבוא בטענה אל הלומדים החיצוניים ונדבר איתם פתאום בגשמיות? האם 3 שנים או 5 שנים הגמרא התכוונה פתאום בגשמיות? כל מה שאנחנו לומדים, לומדים ברוחניות, ופתאום אנחנו מדברים בגשמיות. אז התשובה היא כזאת, תלוי מי שואל. אם חכמי הגמרא, או מי שלומד גמרא, נחז בה, בא ואומר לנו, הרי אתם אומרים שלא מדובר אלא ברוחניות, נאמר לו, אם אתה מאמין לנו שמדובר ברוחניות, אז אתה צודק, אבל אז ממילא אתה צריך ללמוד חוכמת הקבלה. ואם, למה? כי חוכמת הקבלה מדברת על רוחניות. ואם אתה מבין שזה הכל מדובר ברוחניות, אז מה אתה נשאר ללמוד בגשמיות, רק בצורה חיצונית? ואם יאמר לנו, אני מבין שמדובר בגשמיות, וחוכמת הקבלה מדברת ברוחניות ואי אפשר להתעסק בה, אז נגיד לו, אדרבה. אז הגמרא מדברת דווקא על גשמיות. ואם כבר למדת 3 או 5 שנים, אז ממילא אתה צריך להתחיל ללמוד רוחניות. יוצא מכאן ומכאן ומכאן, מכאן ומכאן, שאתה צריך ללמוד רוחניות. לכן אם חכם תתחכם, זה לא משנה. מי שתופס רק את החיצוניות, גם החיצוניות מסודרת, מסודרת. בשביל החיצוניים כך שהם לא יוכלו להתחמק. היא לא מראה את האמת, אבל היא שמה את האדם במקום שלא יוכל להתחמק מהאמת, אם הוא אמיתי, אפילו על פי הגשמיות. מי שנגע בחוכמת הקבלה באמת הגיע מאותו מגזר של אנשים שעסקו בתורה שלא לשמה, בפשט. ודווקא היום חוכמת הקבלה על פי בעל הסולם, רוב האנשים שמתחילים ללמוד בעל הסולם זה אנשים שמגיעים לא מהמגזר הדתי. אז אתה שואל על מה זה מצביע? כן הרב. אז שני דברים. א', רק רגע, מי פה הגיע לבעל הסולם מתוך זה שהוא היה חילוני לגמרי? אז לפי הסטטיסטיקה שפה אתה צודק, 70% היו חילונים קודם והגיעו לבעל הסולם, 30% היו דתיים. התשובה היא כזאת, הדת הלכה לכיוון סגור, לכיוון חיצוני. היות היא הלכה לכיוון חיצוני, ואנשים חיפשו משהו פנימי, אז מתוך הדת לנפץ את אותה שמירה חיצונית היה קשה. קשה לאבד משהו שיש לך ולהשיג דבר אחר, מאשר להשיג דבר חדש כשאין לך כלום. היות ולחילונים לא היה כלום, אבל הם חיפשו משהו. אז הם הגיעו למשהו שיותר אמיתי, יותר קל להגיע כשאין לך כלום. מצד שני, צריכים להסתכל על עוד עובדה. אותם רוב האנשים שמתעסקים היום בחוכמת הקבלה, הם חילונים לגמרי ולא מאמינים בתורה. והם עושים נזק גדול מאוד. משמע שאנחנו רואים שהשמירה של הדת היא חשובה מאוד.
משמע שצריך את שניהם. ואנשים שמגיעים לזה ולא מקיימים תורה ומצוות, הם פוגמים. אז החילוניים מגיעים מכיוון שהם רוצים, יש בהם משהו יותר פתוח, משהו יותר מחפש, משהו יותר מעז, כי הפתיחות נותנת איזושהי תעוזה. מצד שני, הם גם פחות יודעים להיות מחויבים, וצריכים לשלב את שני הדברים ביחד. ולכן מי שמחזיק בדרך בעל הסולם עם הדת, זה לא דבר קל, ולכן נהיים קיצוניות כאלה, עד כדי שאנשים לוקחים את דרך בעל הסולם והופכים אותה חס ושלום כמעט כמו נצרות. לא צריך מצוות חיצוניות, העיקר ואהבת לרעך כמוך, ולהפיץ את תחומת הקבלה, כבר לא משנה למי, לגויים, לנוצרים, לסינים, לאמהרים, לא משנה מי, ערבים, העיקר או שישלמו כסף או שיהיה הרבה אנשים שלומדים את החוכמה. בלי הבחנה, בלי שום ידיעה, בלי שום הבנה מה נכון לגויים ומה נכון ליהודים, כלום. ואנחנו רואים שזה הפך להיות משהו עם זילות מאוד גדולה. אז צריך להיזהר גם מהחילוניות הזאת מאוד מאוד. זה רק פתח. אז על מה זה מראה? זה מראה שבחילוניות יש יותר פתיחות, ובדת יש יותר שמירה. לכן צריכים להעריך גם את השמירה שיש בדת, ולא לזלזל בה בכלל, כי היא חשובה מאוד, וגם להעריך את הפתיחות שיש בחילוניות. שניהם צריך.